פה נחזור למה שהתחלנו לדבר על הנושא שכשגוי עושה בשביל דברים. כאן קורה משהו. מה קרה פה? בקשר למחות בגוי שבא לעשות. אנחנו, בוא נקרא כאן, האמנם זה נושא שצריך להעריך אותו במקום התחלים יש הרבה יותר הרבהות. אבל פה נראה ככה. מה שלמדנו... לא. סעיף ב', אסור לזכור פועלים ולא לומר להם לא יהודים לזכור לו פועלים בשבת. אף עוד פי שאין הישראל צריך לתום מלאכה בשבת, אלא רק אחר השבת. כל מה שאסור לעשות בשבת, אסור לומר ליהודי לעשות טוב. אפילו לומר לו קודם בשבת, שיזכור את פנים בשבת גם אסור. אבל מותר לומר לו אחר השבת, למה לא עשית את הדבר פנים בשבת שעבר? אף עוד פי שמבין יותר דבריו שרצונו שעשה בשבת מותר. השאלה למה? הרי גוי שעובד בשבילי אסור. זה מה שאומר כאן המסלבו י"א. מכל מקום, לא יענה ישראל מאותה מלאכה עד אחר השבת, כדין אינו יהודי שעשה מלאכה לצורך ישראל, או כדברו בדבר שהגוף, שאין הגוף לישראל נעלם, כגון שכבר יש לו נר ואש, ואינו יהודי רק מוסיף, שאם לא כן, אפילו אם גוי גוי להדליק חשמל בשבילי, אסור ליהנות מזה. עכשיו, כאן, אנחנו נראה כאן מה שאומר, הוא אומר כאן, כמו שצייר בסוף. הוא מסביר כאן אמירה דאמירה, אביור הלכה כאן מסביר מדוע כאן מותר. לומר לאינו יהודי שיעשה בעצמו מלאכה בשבת אסור אפילו בכל לומר לו, אבל להגיד לו שיזכור פועלים זה מותר בגלל אמירה דאמירה. אין איסור כזה להגיד לו בחול. מה יראה, הוא מוסיף, ומה יראה במלאכה שאין צריך למחות כשרואה את היהודי עושה בעצמו בשבת? כמו שצייר בסוף הסרט שלו, עכשיו ככה. אני אקרא את ההערה כאן. מה זה מדובר? שישראל לא נהנה ממש מהמלאכה כגון שיש לו נר דולק. ואנוכי רק מוסיף אור, לכן אין חובה למחות ביד אנוכי. אף על פי שהנר הוא של ישראל, איך זה מותר להרשות לגוי לעשות את המלאכה בשבילי? אמנם ההנאה שלי היא הנאה מוגבלת, כי יש לי את הנר בעיקר דולק, אבל לא עושה את זה בשבילי, אומר. כיוון שאין הנאה גמורה ממלאכת אנוכי, לא גזרו בזה. כן מבואה בחיי אדם, בשלכלת שבת, וכן משמע בגוד משה. וראה ברכות שבת של אימא יאמר דוד פיינשטיין בן שמואל ששמר שם מנהג בזה כדברי חיי אדם להקל. אמנם, למעלה, אומר המשנה ברורה, שגוי שבא להוסיף שמן בנר של ישראל צריך למחות בו. למה? וכך כותב הרב בר שאין יותר לרמוז לאנוכי להוסיף נר בשמן של ישראל בנר של אנוכי בבית ישראל, כיוון שצריך להגיד לו אל תעשה את זה. והרב אלישיב אומר שאסור לרמז לו. וזה הרחיק לכת שאני לא מבין למה. אסור לכבות את הנר, לרמז לו של עוזר ציבורי, לכבות את האור. זה לא מקובל ככה. מה שהוא מביא בשם הרב אלישיב. אני שכחתי להסתכל בספר מלאכים ומלאה, איך צריך להסתכל שם, מה פתאום? הרי... היה למחות לאלטים כבר. עכשיו ככה, וראה ברכות שבת, אין לי את הספר ברכות שבת, חבל, צריך לראות את זה, להסתכל.
אפילו לכבות את האור שאין בו הנאה חיובית כלל, אם הוא שייך לישראל או בית ישראל אסור למרות בו. למה? אני חויב למחות בו. עד היום ידעתי שזה לא ככה. מה שאתמול דיברנו, הזכרת לכם את זה, את הנושא הזה. לא, שזה לא, לא ככה ידוע לי. אני, רגע, יש כאן. אני לא אסתכל כאן. מותר לומר אנוכי בשבת חבל על הגז שמתבזבז, אבל על כיבוי. עכשיו ככה, הנה, בוא נגיד, אני אסביר. מותר לימוז שלא בלשון ציבורי. כמה דוגמאות להכנת אותם. מותר לומר נוחי בשבת קשה לישון כאשר יש אור בחדר. אבל אסור לומר לו בשבת למה לא קיבית אצלי את האור בשבת שעברה. זה רמז בלשון ציווי. אז השאלה כאן, הוא בא להגיד כאן, אבל יש שרוצה להגיד, לכבות את האור שאין בענה חיובית, אסור לרמוז בו, הואיל ומחויב למחות בו המלאכה הזאת, לא באמת הלשון. פה כתוב פורש, שאם אני רק אומר, לא בלשון ציבורי, למה לא קיבית, אלא אני אומר לו, אומר פורש, שכאן לא מותר. מותר להגיד לבן אדם, גוי, אוי, חבל שאני לא יכול לשאול. כאן כתוב שמותר, אני לא הבנתי. זה מה ש... מפורש, בוא נזכור את זה. למה לא קיבית מהמקור? כך הוא שין... שין זי סיבט, משבוע... פתאום מעניין, חשוב מאוד. אדם קורא לגוי, לבית שלו, ואני יודע בעצמו, זה כאילו...
אם הוא מזמין את הגוי, הוא יודע שהם הזמינו אותו לחבות, אז כאילו אני אמרתי לו. זה הראיה חשובה מאוד כאן, זה אין בעיה כאן בדורה הראשונה. כאן זה פה רב שום זמן כבר לא, חייל, כבר לא קיים, כבר זה אחרי פטירתו כתוב פה. שמעתי מהגרשה זוהר בך, לכאורה אז הצל, לכאורה עצם קריאת אנוכי לביתו של יהודי זה רמז מרשון ציווי שעשו. אז זה רק מקום הפסד תראו. מיום עומדי על דעתי ראיתי שמכינים בזה, לא, אבל לא הבנתי את הכלל יותר בזה. מעולם לא כתבתי בשום מקום בזה, כיוון שאני רוצה להיות שיהיה כתוב בשמי ביסור, בגלל שנהגו להקל. לעומת זאת, אני לא רוצה להקל להטיל, כי אני לא מבין למה היא מותר. עד כאן דברה בסנת מר השבת, ומה שמה לכאורה, זה עכשיו לא רב נגד מוסיף, שאם אינו מזמין את הנוכלי לצורך פעולה אסורה, אלא הזמינו לעשות פעולה מותרת ליהודי, כגון לאכול, אז יזמין אותו לאכול, אחר כך ירמז לו. יפה, אז זה באמת שאלה אמיתית. אתם שומעים מה שכתוב פה, כתוב פה דבר חשוב מאוד אשר ראינו כאן. אבל כיוון שאנחנו לא עוסקים באמירה לקושבות, זה לא הנושא שלנו, פה מדברים על דיבורים. אבל העניין הזה זה חשוב שנזכור אותו, מה שכאן עבור בהחתה, שכשאני מזמין גוי, וכבר נקרא שאני נמאסתי לו בציווי, אחרת הוא יודע בשביל מה הזמנתי אותו, והרב לא הביא את ביצה, אתה תזמין אותו לאכול. עוגה, אל תגיד לו מה, אבל בכל זאת אני חושב שכשמזמין אותו לאכול עוגה, אני יודע שלא לזה מתכוונים. עדיין לא לזה מתכוונים, אבל לא לאכול עוגה, אלא לעשות מלאכה מותרת, לכן אני חושב שהוא אומר לא להזמין אותו לאכילה, כי זה מבין שלא בשביל זה הזמין אותו. אלא הוא יחשוב שהזמין אותו בשביל המלאכה מותרת. אז יהיה מותר כבר לרמז בצורה מותרת. טוב, זה חשוב מאוד ההערה הזאת. בקיצור, אנחנו צריכים כמה שפחות להזדקק לגוי, כי אנחנו בקלות נכשלים באמירה לקושבות. טוב, עכשיו נחזור לענייננו. אסור ליתן בכסף לגוי מהר שבת פעם בשבת, אבל יכול לומר לו, קנה לעצמך ואם אצטרך, אקנה ממך לאחר השבת. זה יצאה טובה, כן. וגם פה דיברנו, המכונה, אני חוזר על הדברים של המכונות, כי העניין של המכונות די מפריע לי, אבל הם בכל זאת הם מכינים, אתה לא יכול לסגור, זאת אומרת, היה תמיד, אני חששתי, ואני כך טענתי תמיד, שמי שיש לו מכשירים אוטומטיים, צריך לסגור אותם ביום שישי עד מוצאי שבת. אפילו אם זה באזור של גויים, א', אם יש יהודים באזור, ודאי הפריע לי, אני מכשיר אותם. עכשיו אומר, מכונה אוטומטית, אני אקריא לכם מה שהוא כותב פה, מכונה אוטומטית למכור משקאות ומאכלים עומד במקום שמצויים יהודים שאינם שומרי תורה ומצוות, שייתכן שיקנו בשבת. אין איסור להעמיד שם, אני משתמש בפני עיוור. למה? כי מי אומר שיקנו בשבת? הרי יכולים לקנות לא בשבת, ביום שישי יכולים לקנות. רשות מרשג עושים שזה לא יהיה בביתו. המכונה לא בבית של המחזה של המכונה הזאת, כן. עכשיו השאלה שלי, אבל זה עדיין כתוב על זה שלט של מי שייך את המכונה. אם זה משמרית עין, מה זה עוזר? אז אולי הוא מתכוון, כשהמכונה לא ידועה למי שייכת. אבל אם כתוב בשם הפירמה על המכונה, אז הוא כבר לא יהיה טוב. לפי מרשג יש בעיה שמרית עין וזה די הגיוני, אבל אני הייתי חושב שזה יותר ממרית עין. למה להשאיר דבר כזה שאני יכול להכשיל אחרים? אבל היות הוא יכול לקנות במקומות אחרים גם כן. כנראה מדברים פה שיש עוד מכונות. אם רק המכונה שלא קיימת ויהודים יכולים, שחילונים ישתמשו בזה בשבת, אפילו זה רק ספק. נכון, זאת נלכות מפני עיוור. לכאורה שם התירו רק בגלל דרכי שלום שהם משילים. או זו שאלה יותר רצינית, אנחנו באמת נצטרך לגלוש כאן, אבל אני לא רוצה להיכנס בזה.
איך מותר להשכיר דירה לאדם לא דתי? הרי הוא מדליק חשמל בשבת. אדם לא דתי בוודאי ידליק חשמל שלו לא בשבת. בשבת ידליק חשמל בוודאי. למה מותר לי להשכיר דירה ליהודי לא דתי? הרי הסיבה הפשוטה, בגלל שבמקום אחר הוא יחדש שבת אותו דבר. אז לכאורה פה, במכונה למכירת משקאות, זה רק אם יש עוד מקומות כאלה. אם לא, אז אני לא יודע למה זה יהיה מותר. עכשיו אמרנו, כן, הזכרנו כאן עוד נושאים. נושא קבוע. זה לא היה פשוט, מחוץ לארץ, להביא מהחמין, פעם כשהייתי צעיר, אינני יודע משום מה, כי כלי הבישול שלנו לא היו כל כך מוצלחים בילדותי. היו לוקחים את החמין ביום שישי, שמים את זה בתנור, איפה שהיו אופים לחמים או עוגות, ולוקחים את זה בשבת בבוקר. השאלה אם ישארו, אין בעיה. השאלה, אם במקומות שלא היה עירוב, אבל לא היה רשות הרבים גמור, זה היה רק העמלית, אז לכאורה, אמיר אלעקום, פשוט, במקום מצווה, צריך להיות מותר. אז הוא אומר, אבל זה הכל חד פעמי. לא קבוע. זה מה שטוען, רשות הלוי. אין להתיר שבות רשות לצורך דברים אלו. מה זה נקרא לצורך דברים אלו? בוא נראה. הוא ש... זה אומר, זה לא דבר קבוע. עוד דבר אומר, הייתה זה ששוט ושוט דעת של מצווה, כותב אומר נקמה, כוונה ממש מצווה, קידוש, יין קידוש, או להביא את החמין, אבל להביא חוץ לדברים שאפשר, פירות או בירה, דברים כאלה זה לא. אבנה סוחים, גם אותם, זה נקרא, כן. יש לו שופר, אבל זה לא שופר של עין. זה שופר של עין, זה השאלה אם שזה מותר. אז אני רוצה להגיד, עניין קיום מצווה שתהיה יותר מופרת, כי כבר תקיעה בשופר של עין ולא בשופר רגיל. מותר להגיד לגוי, לעלות על העידן ולהביא את זה, כי זה אמיר אלעקום, לשבות לשבות. כן מותר להגיד לגוי, לפזר נרות. לא להדליק נרות, אלא לפזר את הנרות, נרות נשמה שנמצאות במרוכז, לפזר אותם בבית הכנסת שכולם יוכלו להתפלל. מותר. לגבי תפילה בציבור, לא יתירו. בית הכנסת. הבעיה, עכשיו אני אדבר, מה שהוא כותב שלא יתירו, תפילה ציבור זה לא פשוט. בחוץ לארץ, מה עושים? בחוץ לארץ, הבית הכנסת, מי סוגר? אני מדבר פה בבית הכנסת, במקום שהגבאים יודעים מה לעשות, כי אני ראיתי, לא הלכת בחוץ לארץ, היה בעיה של הגבאים להביא את המפתח איתם. אם יש כאלה שעושים את זה עם חגורה מיוחדת, אז בסדר. יש חגורה של שבת, אבל במקומות אחרים זה הגוי עושה את זה. יש גוי שהוא בשבת של בית הכנסת, אז הוא פותח וסוגר. אתה יכול לומר, אין פה עירוב, זה מותר, זה שבות השבות, בסוף בצער. לא רוצה להגיד, עכשיו כאן, מנעול דלת בית שהתקלקל, אי אפשר לפתוח את הדלת בלי שהתקלקל. מותר, בסוף ציבור. אבל מה שהרב... אשר מתעלם עם הדבר הקבוע, דבר קבוע, אני לא יודע מה עושים פה. אלה שצריכים לפתוח.
או בית מלון, בוא נראה... בית מלון זה בסדר, בשבת, בחוץ לארץ. איך אתה יכול להיכנס? מה עושים בבית מלון? בחוץ לארץ. הכל זה כרטיס אלקטרוני, אתה יודע. איך אתה... בחוץ לארץ איך אתה נכנס לבניין בכלל? בדרך כלל זה אלקטרוני הכל. כן? הדלת שמסתובב ככה? לא. אז מה? החדר סגור, איך אתה פותח אותו? זה לא מפתח. מה? אתה צריך להכניס כרטיס. שבת אסור. מה אתה עושה כשאתה... מפתח? זה במלון טוב, שיש לך חשבון, הם לוקחים מלון של יהודים, נותנים לך מפתח. שלא תצטרך לפתוח את זה עם... אבל במלון של גויים אין לך את מפתח. מה זה? אז הוא יפתח בשבילך, השאלה אם מותר לך לעשות את זה. הגוי, בעל המלון יפתח בי... הגוי לא תפתח בשבילי. השאלה איך מותר, אבל אסור להגיד לגוי לעשות. יכול. מה? אסור להגיד לגוי. אסור? ודאי. אסור להגיד לגוי, להדליק לי חשמל. זה טעות של היהודים בחוץ לארץ. אסור. כל מלאכה שאסור לי לעשות, אסור לי להגיד לגוי לעשות אותה. מה עושים? רוצים להיכנס למלון. אז פה הם רוצים לטעון שאם אדם צריך לתחסן, הם רוצים לטעון שאם אין ברירה אחרת, יהיה מותר. אדם צריך, נתקעת במלון, אתה יודע שקורה לפעמים שהמטוס יורד ביום שישי, הוא לא יכול להבין, יש קלקול ואתה צריך להישאר. אתה נכנס למלון בחוץ לארץ, מקום שאין יהודי בכלל. אתה מקבל חדר במלון, מה אתה עושה? אני חושב שאם אני לא... אולי רשת קול לא להגיד לו מפורש שאני... בוא תפתח לי, אלא אני אומר לה שאסור לי לפתוח, אז הוא פותח בשבילי. זה יותר קל. בוא תפתח לי, יותר גרוע, אני מצווה עליו. אני אומר לו, תשמע, יהיה לי בעיה, אני לא יודע, אני לא יכול לפתוח, אני יהודי, אני לא יכול לפתוח. אז כשהוא רואה אותי הוא פותח, זה בסדר. זה בסדר. או לגוי עם חדר, עוד מישהו עם איזה גוי, מישהו פותח תמיד. זה לא כך נעים להיות בחדר אחד עם מישהו אחר. וגם כן, הוא הולך בזמן אחר ואני הולך בזמן אחר, וגם הוא לא ירצה אותי שם. נתקעת פעם במלון בשבת. אני נתקעתי במלון בשבת, אני קיבלתי יותר. קיבלתי מפתח אבל, כי זה מלון יהודי, הוא ידע בזה, נתן לי מפתח. לחילוני אני לא חושב שהוא נותן מפתח, זה לא מה, לא, ליהודי דתי הוא יודע שצריך לתת מפתח. אבל הייתי גם בחוץ לארץ, רציתי להיכנס לדירה, מה יכולתי לעשות? חיכיתי, זאת אומרת, הכניסה. חיכיתי עד שאחד הגויים ייכנס, אז נכנסתי איתו. או שראה אותי יהודי מלמעלה, הוא ירד ופתח לי, ובפנים אפשר לפתור בלי אלקטרוניקה. מה עשיתם בחוץ לארץ? איך הייתם בחוץ לארץ עם השאלות האלה? בחוץ לארץ יש יותר שאלות. כשאתה הולך במדרכה כל הזמן נדלק חשמלים, אתה יודע מזה? כשאתה עובר ליד בית, יש מקומות שכל פעם כשאתה עובר ליד בית נדלק חשמל, נכון? אתה עוזב, נחבא. אתה ספרדי, אז אתה או אשכנזי, מה אתה? ספרדי. ספרדי יותר קל לך. אתה לא מתכוון לכלום, זה יותר, אתה לכאורה אתה יכול אפילו ללכת בלי להתחשב. אנחנו אשכנזים, היינו עושים סימנים איפה יש חשמל, איפה אין חשמל. שלא נצטרך ל... או שנדלק חשמל, חיכן שגוי ייכנס וברח מהחוצה. וגם כשאתה נכנס למלון, יש מקומות שנדלק, או בשירותים, זה גם בעיה. יש שירותים שאתה נכנס לנדלק חשמל, ואתה יוצא לדבר. אז מה אתה עושה? אז
כל הדברים האלה צריכים מאוד מאוד להיזהר בדברים האלה. לכן יהודי לא צריך להגיד מחוץ לארץ, לכן הסיבות. אני צריך להגיד בארץ ישראל. אבל בואו תראה פה את השאלה הזאת עם המלון, אני לא יודע איך הוא מקל בזה קצת, תראה. אבל ישב אומר שיסכם מבעוד יום, הוא מסבר, אומר לו ככה. זה מעניין כאן, מה תעשה עם את החלילה? אני צריך גם בזה ללמוד, אני ברוך השם כבר הרבה שנים לא הייתי בחוץ לארץ. ב-14 שנה שלא הייתי בחוץ לארץ. לא הזמין אותי לשיעורים, אבל כשצריך להגיד שיעורים אני נסה לחוץ לארץ לפעמים. צריך לדעת את הדברות. אז תשמע מה שהוא אומר. יסכם מבעוד יום עם בעל המלון שלא משלם לו רק על חדר שאפשר, שיש מפתח. בסוף הוא מגיע, אבל בגלל שהוא לא יכול להשתמש בכרטיס מגנטי, תשאיר את זה פתוח, אני הולך לתפילה ב-7, שיהיה פתוח ב-7. אני בא הביתה ב-9, אני בא בכנסת, שיהיה פתוח ב-9. עכשיו, אז הוא מתמודר לעצמו. עוד דבר, שישאיר שוקולד, יש הרבה שוקולד בחדר. כשהוא רוצה להיכנס, יגיד לגוי, בוא תקח את השוקולדה. הוא אומר, זה בשביל את רק יכול לזה כך. אבל זה הוא ממש אומר. אבל יש לי כך כבר בחל במלון, אבל... אם לא עשית את ההצעה הזאת, לדעתי... אני אומר לו, אני לא... אוי, אני שכחתי לשאת את הדלת פתוח. הוא פותר בשביל זה יהיה מותר. אני לא נהנה כאן ישירות מהדבר, אני לא אגדל פתח. איפה בבית הכנסת שלכם, איך פתחו את הבית הכנסת בבוקר, בשבת? התפללת בחוץ לארץ בבית הכנסת? איך פתחו בבוקר את הבית הכנסת? יש אירוע? אין אירוע. איפה אתה בא? איפה גרת? פריז? כן. אין אירוע בפריז. איך פתחו את הבית הכנסת בשבת? מאבטח? ערב מותר קטן. חגורה. חגורה, בסדר, אז אין לכם חגורה. אז אתם תלמידי חכמים, ידעתם את זה. אבל יש מקומות שיש שם גוי שגר בחגורה פותח. אתה יודע מזה? יש גוי ש... יש בתי כנסת שיש גוי שכן, שזה הפרק, יש משעמים לו שהוא מותר. זה בעיה גדולה, מותר. אמרנו, בפריז זו בעיה יותר רצינית, כי החובה בפריז היא עיר גדולה, אז יש אולי שאלה שזה רשות הרבים דאורייתא. בערים קטנות, שזה רק שזה רשות הרבים דרבנן, אז השבות זה שבות לצורך מצווה. עכשיו אתה מבין טוב מה הבעיה ש... שבעיה גדולה לגור בחוץ לארץ. שום דבר לא מסדר אותו. זה הנושא כאן של המלון. מה, בשביל המלון? לא רק המלון, הכניסה לבית. תגר עם הכנים גויים, הכניסה היא אלקטרונית. כל בית בחוץ לארץ זה אלקטרונית. יש בית שלא אלקטרוני כניסה. תגידו, בפריז יש בית שכניסה פתוחה? הבניין? אצל בונגריה, בונגריה כל בית זה. צריך ללחוץ על כפתורים. פריז לא צריך ללחוץ על כפתורים. כן. אז איך עושים בשבת? אצלי זה לא ככה, אבל יש בניינים, כן. צריכים בבניין היה פתוח בשבת. לא, אלא הייתם צריכים פתוח את זה. חשמל. הייתי באמריקה, היה להם כניסה צדדית, זה הם השאירו פתוח. מאחורי הבניין היה להם כניסה, זה השאירו פתוח. רק
הכניסה הראשית הייתה חשמלית, אבל מסביב לא היה, היה פתוח משהו כזה, דלת שבא סביב אליו. זה אישור פתוח בשבת. בואו נמשיך, אז סיכמנו את הבעיה. הרב אלישיב אמר במלון, יש לך פתרון. אתה מסכם עם בעל המלון באיזה שעה זה יהיה פתוח, ואחר כך, אתה רוצה חדר פתוח, לא אומר לו לפתוח את החדר, אתה אומר לו, אתה רוצה חדר פתוח, ומילא, הוא מביא לבד, הוא מסדר את זה. נמשיך הלאה. דבר שאינו מלאכה ואינו אסור אותו, זה מה שדיברנו, עכשיו ככה. אסור לעשות חשבונות, אפילו אם אמרו, כגון כך וכך, הוצאתי על דבר פלוני. דווקא שעדיין שר הפועלים אצל הבעלים פה, מותר. שאלה, אני רוצה לדעת כמה עלה לי, אז הדפסתי ספר, אני רוצה לדעת כמה זה עלה לי. אז אני עושה חשבון. הנייר עלה לי כך, ההובלה עלה כך. אם יש איזושהי תועלת, אסור. אם סתם, אני רוצה לעצמי לדעת, זה לא יפה, זה לא כדאי, אבל זה לא אסור. וככה, אם הוא צריך לדעת את העניין, לשלם למישהו או משהו, אז חשבונות שאסור. אני אקרא דבר דבר. אפילו עשה חשבון בראש ומצא שלא מגיע לו כלום, אבל כמו שעוד לא היה בטוח, אם לא מגיע לו, זה אסור. עכשיו, כתב הרמב״ם, חשבונות שאין להם צורך מותר לחשבון. כיצד? כמה תבואה היה לי שנה הזאת? כמה כסף הוצאתי בחתונה של הבן שלי. זה דברים שכבר היו, זה לא משנה כלום. אני סתם רוצה לדעת מתוך סקרנות כזאת. שהם שיחה בחילה, שהם באמצעות כלל, עד כאן גרם. אבל מה זה לרמב״ם, מצד הדין מותר, אבל צריך להימנע מכך בגלל שלא דברים שיחה בחילה בשבת. כי אין שיחה בחילה ראוי לרחת. גם המרשן אמר, אפילו בחול לא חבל על הזמן. אפילו בחול. כן, עכשיו. יש פה כמה דברים חשובים. אם אדם צריך לנסוע, אם אדם שאל אותי, או, זה בסדר, אדם שאל אותי כמה עלה לך הדפסה. אם זה סתם, הוא לא רוצה להדפיס ספר, הוא שואל אותי, לדעת כמה זה עולה להדפיס ספר, סתם. מותר לי להגיד, לא, אבל זה לא כדאי לדבר בשבת. אבל אם הוא רוצה להדפיס בעצמו ספר, הוא רוצה לדעת את המחיר, זה אסור. זה נכון, כי זה לתועלת שלו, זה אסור. עכשיו ככה. או, זה מעניין. אני תמיד ידעתי שאסור להגיד ככה. אדם שנוסע לחוץ לארץ, אנחנו תמיד אמרנו, אנחנו הולכים לחוץ לארץ, לא נוסעים לחוץ לארץ, כי אסור לנסוע בשבת. הוא אומר, לא, מותר לנסוע בשבת מצד הדין. לפני מותר לנסוע.